תראה, אפשר לדבר על מה שהתחלנו. אוקיי, אז זה בעצם תוכנית הקנטונים. איך לקרוא לזה? תוכנית? חזון? רעיון? נראה לי רעיון. רעיון, רעיון זה טוב. רעיון, שאמור לפתור חלק מבעיות היסוד של מדינת ישראל. מדינת ישראל קיימת כבר כמה? 68 שנים? שזה די הרבה. 68 שנים. זה גיל הבלות כבר, והרבה מאוד מהדברים שהיו נורא ברורים כשהיא הייתה צעירה ורעננה, הפכו להיות פחות ברורים, אתה יודע, כמו קמטים, כמו קמטים. או שהם, אני לא יודע אם הם היו ברורים, כמו שהם מוסתרו בהרבה שכבות איפור, מדינת ישראל נולדה זקנה. אהה, אתה אומר שעם שחוזר לארצו אחרי 2000 שנה, בסך הכל לא יכול להקים מדינה ממש צעירה, כי המדינה תהיה זקנה ברוחה, בכל זאת יש עליה 2000 שנות גלות. גדולי החילונים שבינינו יודו שישראל לא התחילה... ב-48. כן. אוקיי, אוקיי. אז אתה אומר, בין אם היא נולדה צעירה, ובין אם היא נולדה זקנה והתכסתה בהרבה מאוד שכבות של איפור ובוטוקס, כל הפתרונות האלה לא החזיקו מעמד עד עכשיו, או שהם נתגלו עכשיו. יש פה איזשהו רעיון איך להחליק את הקמטים, חבר'ה, דרך חדשה לישראל. הרעיון הזה מוצע על ידי... קרלו שטרנגר, שהוא הוא אגב מרצה, אני הייתי פעם אחת בהרצאה שלו, הוא מאוד מרשים, לדעתי הוא דווקא מהחוג לפסיכולוגיה. כן, כן, למרות שהוא מרבה להוציא פרסומים בעלי אופי פוליטי, נקרא לזה פוליטי חברתי, אני יודע. כן, הוא כותב, הוא כותב לא מעט, אני רוצה לשתף אותך בזה שלפני לא מעט שנים, יצא שכתבתי משהו קטן, צנוע, והוא התפרסם בעיתון הארץ, ליד מאמר של קרלו שטרנגר. וזה היה מאוד נחמד, מאוד מכובד עבורי, היה לראות משהו שאני כתבתי לצד משהו שקרלו כתב. עכשיו אנחנו כבר מדברים ברמת החברים, זהו כבר. כן, מבחינתי אנחנו יכולים להיכנס למלתחות ביחד, זה לא שאלה. אז זה אותו קרלו. עכשיו, על ג'אד ידיד לא מצאתי יותר מדי מידע. אתה מכיר אותו? לא, האמת שלא. אוקיי. כתבו ביחד איזשהו רעיון, שהכותרת שניתנה לו זה למה רק שתי מדינות. גם ישראל יכולה להתחלק לאוטונומיות. זה, אנחנו מדברים על המאמר שפורסם בארץ. באוקטובר 2014, זה לפני 15 חודשים. אני אפילו לא זוכר מדוע זה עלה עכשיו שוב, אני מניח שזה ככה צץ בפיד בפייסבוק או משהו כזה בעקבות הצעת החוק של מיקי זוהר, או בשמו הרציני והרשמי והליכודניקי, מיקי מכלוף זוהר. כמו שרותם אבואב הגדירה את זה במצב האומה, רותם שם שיביא לי קולות בפריימריז אבואב. מצוין. אז מכלוף זה השם שהביא לו את הקולות בפריימריז, אין ספק, אבל יותר מזה הוא קנה את פרסומו עם הצעת החוק שמקולות בתל אביב יהיו סגורות בשבת, מה שכרגע לא בדיוק קורה. אנחנו גם נסביר אולי שאני יושב כרגע בדירה שלי ושל זוגתי בתל אביב, ואתה לעומת זאת לא בתל אביב. לא, אני רק מדבר מניסיון וכאב על תל אביב. כן, אבל זה גם, אני חושב, פרספקטיבה מאוד מעניינת שיש לך, כי אתה יכול גם לראות את זה מזווית של מי שנמצא כרגע במקום אחר. כן, זה נכון. וגם אפשר לעשות את ההשוואה הזאת. אתה בטוח שישראל תצא טוב מההשוואה לצרפת. בטח לא תל אביב לפריז. Yeah, תל אביב עומדת יפה בהשוואות מול ערים רבות בעולם, אבל בהרבה תחומים היא גם מאוד דומה. אגב, תל אביב ופריז הם מעוזי שמאל מאובחנים וידועים. ההבדל הוא שבצרפת מתגאים באופי המיוחד של פריז, גם אם זה לא באמת, גם אם היא at times יותר פחות במחלוקת וכן הלאה, לא יימצא חבר פרלמנט צרפתי שיסביר שפריז היא לא חלק מצרפת והיא לא מייצגת את העם הצרפתי. זה מעניין, כי דרך זה אפשר גם להתחבר חזרה לתוכנית הזאת שאנחנו מדברים עליה. עיריית תל אביב הרבה פעמים מפרסמת את עצמה כתל אביב העיר ללא הפסקה, תור עיר עולם, משהו שהוא מנותק לחלוטין ממדינת ישראל. כלומר, זה איזושהי תפיסה אסטרטגית שאנחנו רוצים להביא תיירים, אנחנו עיריית תל אביב רוצים להביא תיירים לפה, אז אנחנו לא רוצים למכור להם את ישראל, כי ישראל זה פיצוצים, זה פיגועים, זה פלסטינים, רואים את זה ב-CNN, זה מפחיד, אבל תל אביב, וואלה, איזה יופי, LGBT, להטאבים,
חוף, ים, שמש, כיף. אז במובן אחר גם תל אביב יודעת לנצל את האיחוד שלה, אבל באמת אם חוזרים עם זה לתוכנית הקנטונים, לתוכנית של לפצל את ישראל לעוד כל מיני חתיכות, אז אין סיבה שתל אביב לא תקבל יותר עצמאות ממה שיש לה כרגע. כן, תראה, בוא בשביל ככה לשים את ה... אני חושב שהבסיס של הדיון הזה צריך להיות במה זה אומר בעצם קנטונים, כאילו מאיפה זה בא ולמה. ואחד הדברים הכי, לא יודע, בסיסיים אבל מהותיים בכל העניין הזה, זה ההבנה שקנטונים לא אומר מדינה אחרת, הוא אומר איפשהו משהו בין מחוז לאוטונומיה. עכשיו, יש מדינה אחת בעולם כולו, שאת present day מנועדת בשיטה הזאת, שזו שוויץ, ששוויץ היא מדינה, מבחינת הגודל שלה, היא לא משמעותית גדולה מישראל, לא באוכלוסייה ולא בשטח אגב, ממוקמת יותר טוב, אפשר להתווכח אם ממוקמת יותר טוב, אבל על פניו, היא ממוקמת בלב אירופה, אבל הסיבות ההיסטוריות לזה ששוויץ בנויה כפי שהיא בנויה, הולכות הרבה מאוד שנים אחורה, לעצם... אם אתה יודע, לבחינה קצרה ופשוטה של הרכב הלאומי של האנשים שגרים שם. זאת שוויץ מתחלקת בין 3.5 עמים. האם זה באמת עמים? אני מניח שאם תשאל שוויצרי דובר גרמנית שגר במחוז שמדבר גרמנית, שזה אגב רוב שוויץ, ויש לו אלמנטים תרבותיים שהם מאוד דומים לגרמניה, והוא נוסע בסופה שהיא מבאזל שגובלת בגרמניה למינכן, אני מניח שהוא לא יגיד אני גרמני, אבל, אלא אני שוויצרי. אבל הוא בוודאי לא יתעלם מזה שלגרמניה יש חלק מרכזי בעיצוב הזהות שלו, כי גם אם הוא שוויצרי, הוא שוויצרי שונה מהשוויצרי שגר בז'נבה, שהיא אחד מהמקומות היחידים, באחד הקנטונים היחידים בשוויץ, שהוא צרפתי. אומרת, השפה הראשונה בו היא צרפתית, ואני אומר הראשונה ולא הרשמית, כי בכל הקנטונים השפות הרשמיות הן גם איטלקית, גם צרפתית וגם גרמנית. לא בטוח על האיטלקית, אבל די בטוח. בכל מקרה בוודאות צרפתית וגרמנית. אבל השפה הראשונה בו, והשפה ש-90% מתושבי האוטונומיה הזאת, או הקנטון הזה מדברים, זה צרפתית. ככה ש- for what it's worth, אם תשאל גרמני ממינכן, מה הלאום שלך, הוא יגיד לך גרמני, לא בוורי, אגב. אם תשאל שוויצרי מבאזל, הוא יגיד לך שהוא שוויצרי. הוא לא יגיד, אתה יודע, איך בין ברלינר. וזה משהו שחשוב להבין אותו, כי גם אני חושב, אולי קרלו וג'ד רוצים לתקן אותי, כן? אבל אני חושב, וגם הסיבה שאני תומך בה, רעיונית לפחות בהצעה שלהם, זה בין היתר, כי היא לא מבטלת את ישראל כמדינה, אלא היא נותנת הכרה לאוכלוסיות השונות ולזהויות התרבותיות השונות שיש בתוכה. ועצם העובדה שקל לחלק את ישראל היום, לפחות על המפה, לקנטונים כאלה, ואתה מסתכל על זה ואתה אומר, גם אם אתה לא תומך בתוכנית, אתה אומר, וואלה, יש פה היגיון, זה תימוכין מאוד חזק. המפה שהציעו, נקרא להם המלומדים מעכשיו, כי זה פשוט ארוך להגיד את השמות שלהם, מחלקת את ישראל, אם אני לא טועה, ל-12 חלקים או 10 חלקים. כן, אני העליתי את זה עכשיו מולי כדי שנוכל להתעדכן בזה. קודם כל, זו מפה שנראית מאוד אטרקטיבית מבחינת הצבעים שלה, אני חושב. האסתטית? אני חושב שמבחינה, ואני לא מזלזל בזה בכלל, אני באמת אומר את זה בצורה, אני חושב שאסתטיקה היא דבר לא פחות חשוב מגיאוגרפיה, כשזה קשור למפות. כי מפה זה מוצר סריחה בסיסי. אתה צריך לדעת שאתה יכול להבין את הדבר הזה. כי המפה היא לא רק ייצוג של המציאות, היא גם משפיעה על המציאות. ואם היא נראית רע ואתה לא יכול לעשות איתה כלום, אז היא לא שווה כלום. בגלל זה אני מאוד מעריך את האסתטיקה פה של המפה, גם הבחירה של הצבעים נראית לי מדהימה, אבל זה ככה בתור הערת שוליים. ומה שאנחנו רואים פה במפה, חוץ מהאסתטיקה שלה שאני פיארתי אותה כרגע, אולי יתר על המידה, זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 מחוזות. הכוללת יהודה ושומרון ואת עזה? או, כן, כדאי גם לציין שהמפה הזאת מחלקת את שטחי מדינת ישראל, אני חושב שזאת תהיה ההגדרה הנכונה.
מדינת ישראל הריבונית. בדיוק, זהו, השטחים הריבוניים של מדינת ישראל, שאגב, מעניין אם אתה מסתכל על המפה הזאת, שהיא כן כוללת את השטחים, זאת אומרת, לא רק, זה לא מפה שמחולקת לפי איך העולם רואה את ישראל הריבונית, אלא לפי איך ישראל רואה את ישראל הריבונית, זאת אומרת, ירושלים המזרחית ורמת הגולן, שתיהן כלולות במפה במלוא תפארתן. מדינת ישראל הכילה את ריבונותה על רמת הגולן ועל מזרח ירושלים, מרחב ירושלים, ב-1980 אם אני לא טועה. 82 זה חוק סיפוח רמת הגולן. ומעניין שבמפה של, של התוכנית של המלומדים, מפצלים את רמת הגולן דווקא. שזה אגב בעיניי פיצול... מיותר קצת, גם לא כל כך אסתטי אגב. אני חושב שהביצול הזה נובע בעיקר מהרצון להגיד, תראו, אנחנו לא מונעים ממניעים פולנים, פוליטים שמאלנים. עשיתי זה שילוב של פוליטי ושמאלני ויצא לי פולני. אני חושב שזה משהו שחצי ממדינת ישראל חושבת, שאם זה פוליטי וזה שמאלני, אז זה פולני. זה כנראה נכון, זה גם נראה גם מתבטא בנבחרי הציבור, אבל... לכל הפחות במצביעה. או לפחות במצביעה, אבל לא, ברצינות, אני חושב שחלק גדול מהצורה שבה הם חילקו את רמת הגולן, זה חלוקה כזאת של... תראו, אנחנו בטוחים שרמת הגולן תהיה ישראלית בכל אופן, ובכל מקרה אנחנו לא רוצים שמישהו יבקר את התוכנית רק על רקע החלוקה של רמת הגולן. כדי שלא יוכלו להגיד שהתוכנית זאת תוכנית שמאלנית שמניחה איזושהי קרקע לחלוקה עתידית של שטחים שבריבונות ישראל היום. באותו אופן שבו גם מזרח ירושלים לא מקבל איזושהי התייחסות מיוחדת במפה הזאת. זו מפה שמזרח ירושלים מופיעה בה כחלק לגיטימי ממה שנקרא מחוז יהודה. ללא איזשהו הנחות אפריוריות על האפשרות שיום אחד חלקים ממזרח ירושלים שרוב דריהם הם לא יהודים יושבו או יוחזרו או ישמשו כבירתה של מדינה פלסטינית. אם אנחנו חוזרים עכשיו רגע לשאלה לא למה התוכנית הזאת מצטיירת כמרכז, אלא עצרנו במחוז יהודה, החלוקה הזאת היא... היא מצלצלת מוכר. יש לנו פה גם מחוז שנקרא שמעון לצורך העניין. זה נכון, אבל אני חושב שדווקא זה מעניין, כי בהיבט הזה זו דווקא טעות של מתכנני המפה. כי השימוש בשמות של השבטים מרמז על איזשהו קשר או דמיון לתקופת השבטים. ואף אחד לא רוצה לחזור לשבטים שבהם ממלכת ישראל הייתה מפולגת ומפוצלת. ואני לא חושב שהמטרה שלהם הייתה... הייתה להציג את השבטים כמו שהם היו אז, כל אחד כמדינה בפני עצמו, שבמקרה הם נמצאים על אותה טריטוריה ומדברים את אותה שפה. ואני חושב שזו טעות של המסרטטי המפה, שגורמת למפה שלהם לראות כמו הצעה לחלוקת ישראל. גם הכותרת, לצורך העניין, עושה את אותה טעות. כן. שבעצם ניקח כדוגמה את המחוז המועדף עלינו, מחוז ילדותנו, מחוז אביב, אגב שהם נוראים מבחינתי, אני חושב שמחוז דן היה עושה את העבודה הרבה יותר טוב, מחוז יהודה פה מקבל 21 מושבים בפרלמנט הישראלי, ומחוז אביב רק 16, 5 פחות, זה חלוקה מאוד מוזרה, מאוד מוזרה של ציור הגבולות פה בין המחוזות, אתה מבין למה אני מתכוון? אני חושב שתשמע, מחוז אביב שלהם נגמר בפתח תקווה, זאת אומרת פתח תקווה היא חלק מיהודה, שזה חלוקה שבעצם מקבלת את ההנחה שפתח תקווה על 200 אלף תושביה היא יותר עיר דתית מאשר עיר חילונית. אני חושב שהגרורה פה הייתה יותר לכיוון, אולי גם פתח תקווה, אבל יותר לכיוון בני ברק, זה הייתה הכוונה לחבר את בני ברק וירושלים? יכול להיות, יש בזה אפילו היגיון מסוים. אבל על המפה זה נראה כמו, כאילו נשפך קפה למישהו. על המפה זה נראה כמו מפת החלוקה של ועדת פיל. כן, כזה, אוקיי, בואו ננסה. או נמתח מירושלים עד ליפו, ואני מקווה שזה לא יצא יותר מדי מוזר. וזה יוצא מוזר, זה נראה כמו איזה נמר דרקון. זאת היא כן מבוססת, היא לא מנותקת מהמציאות, יש הרבה מאוד היגיון. אז בואו נעמוד רגע על ההיגיון, לצורך העניין, קנטון או מחוז אביב, מה יקרה שמה ואיך הוא ייראה שונה ממחוז יהודה? דמיינו לכם מצב שבו תוכלו להתחתן, לא משנה מי אתם,
מי בן זוגכם, ומה דתו, ומה נטייתו המינית, בכל מקום במסגרת המחוז הזה, שבו גם תוכלו לקנות בשבת, או כל סממן כזה של חברה ליברלית, פרוגרסיבית, call it what you will. בעוד שבמחוז יהודה למשל, מיקי זוהר יהיה אחלה ריבון. זאת אומרת, כן, שבת שווה סגור. סגור שווה מנוחה, אז שבת שווה סגור שווה מנוחה. זה מעלה פה כמה שאלות לצורך העניין. אז נגיד שאני גר בירושלים. אני לא גר בירושלים, אבל לצורך העניין נקרא לדודו, דודו. הוא בחור שגר בירושלים, והוא דווקא היה רוצה לחיות, כפי שהוא חי עד עכשיו, במצב שבו הוא יכול לנסוע בשבת, לא סוגרים לו את הרחוב עם שרשרת שבת לצורך העניין, הוא יכול לאפשר לבנות שלו ללכת לגן עם גופייה, והגן שהן הולכות אליו הוא גן דו-לשוני, עם בנים גם. הבנות של דודו הולכות לגן מעורב, פעמיים, גם עם בנים וגם לא יהודים. והוא מבסוט מזה, הוא מבסוט מזה מאוד. ועכשיו, נוכח עובדה שהוא גר בירושלים, שזה לצורך העניין עיר שבה גרו גם אבי ואימו וכל הסבים והסבתות שלו, עכשיו הוא יצטרך, אולי כדי להמשיך עם אורח החיים שלו, להגר למחוז אחר. אני מבין את האמירה הזאת. זו דילמה. אגב, יכול להיות שזה בסדר, יכול להיות שהתשובה היא, כן, אתה רוצה לקיים אורח חיים שלא תואם את המקום שבו אתה נמצא. בצורך העניין זה יהיה כמו שתרצה לפתור חנות של נקניקים חזרזיריים באמצע בני ברק. זו שאלה של עד כמה אנחנו רוצים שכל קנטון כזה יכפה איזשהו אופי. אז בעצם כל השאלה היא מה רמת החקיקת משנה שיהיה אפשר להפעיל במחוז. כלומר, אתה תוכל להגיד במחוז יהודה אסור ללכת עם חצאיות מיני. זו שאלה טובה. כי זו שאלה, אבל לא בגלל שזו שאלה שנובעת מכמה המחוז דתי. כי גם מחוז יהודה לצורך העניין, יש בו כמה מיליון וחצי איש לפי החלוקה שהם מציעים, חוז גדול פיזית ודמוגרפית, ואפשר לטעון שרובו המכריע דתי או חרדי, אבל האם זה שיש שם חלק גדול שהוא חרדי אומר שכללים שתקפים אצל החרדים יהיו תקפים גם אצל כל 60% האחרים מהאוכלוסייה שהם רק דתיים נניח, או רק מסורתיים. ואני לא חושב, לפחות לא בטווח הקצר בינוני, שאני מדבר על עשרות שנים קדימה, שזה שבמחוז יהודה יש 40% חרדים, ואני אומר את זה בהנחה סבירה, לא בבדיקה, אני לא חושב שזה אומר שנתחיל לראות שם פשקבילים בטירוף. אני כן חושב ששבת תהיה יום מנוחה, שהכל בו סגור, אני כן חושב שהרבנות תקבל שם כוח כמו שהיא רק חולמת עליו בישראל של היום, בוודאי במובנים של ביקורת, כי הביקורת אליה תהיה אפסית. ומצד שני, אני לא חושב שתל אביב, שמחוז אביב יהפוך למקום שבו כולם מסתובבים בבגד ים כל היום, וסקס שואוז ברחוב ביום שבת. וכולם חוגגים על הבייקון, אבל אני כן חושב שזה יתאפשר. ויש כאן שאלה של לא רק מה המחוז הזה עושה בינו לבין, זאת אומרת, בתוכו פנימה, אלא מה המדינה, כמדינה, מחליטה. ולשנייה לפני שאתה עונה לזה, אני רק אגיד, כי שכחתי את זה מקודם, שזה מחזיר אותי לאחד דברים שאמרת. אמרת שזו שאלה, מחוז תל אביב מקבל 16 מושבים בפרלמנט, יהודה מקבל 21, כרמל מקבל יותר מאביב, הוא מקבל 18, שזה גם שכאילו נשמע קצת מוזר. ואז אנחנו אומרים, רגע, אבל אז ההשפעה של מחוז אביב תהיה קטנה. אבל מה שהאמירה הזאת עושה זה לחשוב על איך ישראל מנוהלת היום כדמוקרטיה שהיא יחידה אחת, בעוד שלמשל בשוויץ, לא סתם הממשלה מורכבת משבעה אנשים שהם כולם טכנוקרטים, כי לכל קנטון יש ניהול עצמי מאוד אוטונומי וההחלטות, ויש גם דמוקרטיה ישירה בתוך כל קנטון, כך שההחלטות שכבר אותם שבעה אנשים שהם הממשלה הריכוזית צריכה לקבל, הן החלטות מאוד טכניות ולא החלטות מהותיות על אופייה של המדינה, סמליה, המנונה ופתיחתה או סגירתה בשבת. לצורך העניין, בוא נלך עם ההיגיון הזה יותר רחוק. למה שלא ניתן את הסמכויות האלה לרמת העיר? וככה גם לא נצטרך להתעסק עם המפה
אומנם אסתטית, אבל קצת מוזרה הזאת, ופשוט נגיד, אוקיי, שבבני ברק החליטו על הדברים האלה, בצורה הזאת, וברעננה החליטו בצורה ההיא, ובראשון החליטו כך או אחרת, ובפתח תקווה כך או אחרת, ואז אנחנו נראה מהלך הרבה יותר טוב, שאפילו אתה יכול ברמת העיר לדעת מה יהיה המצב האישי, מה יהיה המצב של השבת, מה יהיה המצב של התחבורה הציבורית בשבת. לא זה מה שמשתמע מההיגיון הזה של חלוקה לקנטונים, בואו נלך עם זה יותר רחוק, בואו ניישם את זה עוד יותר טוב. אני חושב שלחלוקה לקנטונים יש יותר היגיון מאשר חלוקה לערים. הביזור ההיסטרי, אני לא יודע כמה רשויות מקומיות בישראל, אם זה לא באלפים, אז זה בטח בהרבה מאוד מאות. אנחנו מדברים על 218 רשויות מקומיות, אבל זה כולל מועצות אזוריות שבתוכן יש הרי יישובים קטנים. אוקיי, וזה גם שאלה, זאת אומרת, איך אתה מגדיר קריית גת, היא מקבלת מעמד משאלה? האם דימונה היא בעצם מי שמחליט על אזור השריית באר שבע? ואם כן, אז מה הנפקות של קיומה של העיר דימונה? אני לא יודע, אבל שוב, אני חושב שזה פשוט הדבר ההגיוני שנובע מתוך הרעיון הבסיסי של התוכנית הזאת. אם אנחנו מורידים סמכויות לרמת המחוז, למה לא לרמת העיר, או אפילו לרמת השכונה? למה לא בעצם? ואגב, לא החלטנו איזה סמכויות אנחנו מורידים ואיזה סמכויות אנחנו לא מורידים. זה נכון. אני שנייה עוד. יוצא רגע מהשיחה הזאת ונכנס למה קורה בצרפת, שיש לי פה פרספקטיבה עליה. בישראל הרי אחרי כל בחירות שיש בצרפת, לא משנה אם זה בחירות אזוריות, או בחירות מקומיות, או בחירות כלליות, כי יש פה הרי מיליון בחירות לכל מיני דברים. אני חושב שאפילו הצרפתים מסגורים ב-100% על הבחירות שלהם, ולראיה אחוז ההצבעה הלא מאוד גבוה. כמה בערך? בבחירות האחרונות שהיו, שמהם הסיקו בארץ מינימום שלפני עוד שנייה נסיעת אירופה כולה והגלקסיה, אחוז ההצבעה היה 40% בסיבוב השני, שזה אחוז לא גבוה, וזה נחשב למאוד גבוה ביחס לבחירות, כי זה הבחירות אזוריות, זאת אומרת, זה בחירות, יש בצרפת, סתם בשביל לסבר את האוזן, יש בחירות כלליות למדינה, זאת אומרת, לפרלמנט של המדינה, יש בחירות אזוריות ל-13 אזורים, יש בחירות מחוזיות, זה משהו כמו 200 ומשהו אזורים, ובחירות עירוניות לרשות העיר. כלומר, איך זה עובד? בפריז יש ראשת עיר סוציאליסטית, אן הידלגו, ראש מחוז, אני חושב סוציאליסט, בפריז, ביל דה פרנס, ויש ראש מדינה, או איך שזה לא נקרא, בתוך הפדרציה הזאת, קומונה, שהוא דווקא מהימין, שנבחר עכשיו בבחירות, כי מועמד השמאל פרש בשביל לחסום את מועמדת הימין הקיצוני, וראש הממשלה הוא סוציאליסט שוב. אז זאת אומרת, יש לך למעלה שמאל, באמצע ימין, למטה שוב שמאל, והם כולם צריכים לעבוד ביחד. אז אחת הטענות נגד הדבר הזה, היא בדיוק נגד זה. זאת אומרת, למה יש כל כך הרבה גופים שמנהלים את אותו דבר בדיוק? וזה כביכול גורם לאזרח להחליט שוואלה, הבחירות האלה לא רלוונטיות ולא מהותיות, ואני אלך להצביע פעמיים, שזה פעם אחת לראש העיר ופעם אחת לנשיא המדינה. כן, אבל יש גם אולי עוד איזה שלב פה שבעצם מנסים ליצור פה גם איזשהו מארג של איזונים ובלמים, כלומר מישהו עושה איזשהו תהליך של בקרה, כלומר ראש עיר לא יכול לעשות מה שהוא רוצה, יש גם מישהו מעליו ויש גם מישהו מעליו. והנה מה שאמרת עכשיו נותן אחלה טיעון בטובת הקנטונים, שאומר אולי בין ראש עיריית באר שבע לבין ראש הממשלה צריך להיות עוד גורם שהראייה שלו היא לא רק לגבי מה טוב לבאר שבע, אלא מה טוב למרחב הנגב הצפוני שבתוכו היא חיה, או לא רק מה טוב לתל אביב, אלא מה, אתה יודע, סתם למשל יושבי קנטון קרמל, שאני לוקח אותו בכוונה בגלל שהוא קנטון שהחלוקה שלו היא שרירותית על גבול השערורייתית בעיניי. למה? דווקא נראית לי מאוד מעניינת. כי קנטון קרמל מניח שלכל הקנטון הזה יש את האופי של חיפה, עיר מעורבת, וגם הקנטון הזה הוא קנטון מעורב. מאוד מעורב, אם הוא כולל בצד אחד את חיפה ודליית אל קרמל, ובצד שני את אום אל פחם וערערה, ובצד שלישי את נתניה וחדרה. כן. זה הקנטון הכי מעורב שיש פה במפה. נכון, וגם, אגב, גם קנטון נפתלי, פשוט אנחנו בכל מכירים אותו כי הוא רחוק, אבל נפתלי, הם עשו פה הרי חלוקה בטבלה של צביון דתי. בנפתלי רק 64% מהדמוגרף הוא יהודי, ו-36% הוא או דרוזי או מוסלמי, ובקנטון קרמל
אמנם יש 1.4 מיליון תושבים, ואמנם חלק גדול מהם בחיפה, אבל גם 150 אלף מתוכם גרים בוואדי ערה והמשולש, שזה אזור שכל קשר בינו לבין נתניה, שגם היא בתוך הקנטון הזה, הוא במקרה הטוב מקרי. כן. ואז אתה אומר, אוקיי, אז מה, האם אני יכול לסמוך לראש עיריית חיפה שיחשוב על טובת תושבי אום אל-פחם? לא רק שגם אם הוא היה רוצה הוא לא יכול, אלא שהוא גם לא רוצה ככל הנראה. ואז יכול להיות שהגוף הזה, הקנטון, יש לו כן חשיבות באותו איזון, באותם בלמים, לפני ראש עיר שהוא מין ישות כזאת יותר מדי חזקה, שהדבר הבא אחריו זה ראש הממשלה, או הדבר הבא מעליו זה ראש הממשלה. אני חושב שבראש של כותבי התוכנית היה פחות האיזונים והבלמים, ויותר איך אנחנו ממקסמים את חירות הפרט במידה מסוימת, או איך אנחנו מזהים בין אנשים לבין הקבוצות שסובבות סביבם. כלומר, אם אתה דתי, אז אתה צריך להיות בקנטון דתי. זה ההנחת יסוד של התוכנית הזאת. נכון. במידה רבה. ואם אתה מוסלמי, אז אנחנו מאוד רוצים שתהיה בקנטון שהוא מוסלמי. ולראיה, יש לנו פה שני מחוזות שהם כמעט 100% מוסלמים. יש לנו אחד שהוא בנגב, אני מקווה שאני אומר את השם נכון, קנטון בדיה. שיהיה 100% מוסלמי. והסיבה שהוא נקרא בדיה זה בגלל שזה הקנטון שמכיל את כל היישובים הבדואים. אהה, אז בבקשה. ובעצם הוא כולל בתוכו את האוכלוסייה הבדואית כולה בנגב, כמעט. כי שאר הקנטונים בדרום הארץ, שמעון, חלוצה וערבה, הם במינימום 93% יהודים, כלומר מיעוט זניח במקרה הטוב של לא יהודים. זו חלוקה שנועדה לאפשר איזושהי, לא הגדרה עצמית, אבל אוטונומיה לבדואים לנהל את אורחות חייהם. ובאמת יש הבדל בין הצרכים של אנשים שגרים בשמעון לאלה שגרים בערבה. יש היגיון בזה. גם פה אנחנו רואים איך הרעיון הבסיסי הוא קודם כל איך אנחנו גורמים לכמה שיותר אנשים דומים להיות באותו מתחם גיאוגרפי. וזה לפעמים נראה פשוט מצחיק. לצורך העניין, אזור הדרום שדיברנו עליו כרגע עם הקנטון הבדואי, הקנטון הזה מבחינת הצורה שלו כאילו פורס פתאום איזה יד שנשלחת נראה לי לכיוון רהט, אני לא ממש בטוח לאן היא מגיעה, עוטפת כנראה את באר שבע מצפון מזרח. נכון, זה מאוד בולט. אגב, אתה יודע מה, לצורך העניין, גם ג'לילה בצפון, זה בדיוק מקיף את היישובים הלא יהודים, בצורה שיוצרת שם איזושהי, אני לא יודע איך להגדיר את הצורה של מחוז ג'לילה, אבל יש לזה שם, יש לזה שם לצורה הזאת. אמבה. זה פשוט נראה כמו זה אמבה שנועדה לצייר מקסימום שטח עם מקסימום ערבים, כדי שנפתלי וכנרת, שהם שטחים הרבה יותר גדולים עם הרבה פחות אנשים, יקבלו יותר שטח, ואני חושב שזה לא נובע דווקא בגלל שקרלו שטרנגר וג'די ידיד הם ימנים גדולים, כמו שהם חושבים שזה, איך הם אמרו, הפוטנציאל לתמיכה אזרחית נרחבת, איך תשיג תמיכה נרחבת בלתת לערבים הגדרה עצמית, אם א', תרחיק אותם מהפלסטינים, על ידי זה שתיצור את מחוז ישראל, שהוא מחוז מוזר, שמכיל אגב פחות מרבע מיליון איש, והוא יהיה התחימה הדרומית שתפריד בין המחוז הזה לבין פלסטין, והמחוז הזה ייתכם גם ממערב על ידי חיפה וכרמל מה שנקרא, גם מצפון על ידי נפתלי, שזה כל יישובי פון המדינה כולה, כל הגדר עם לבנון עד גבול סוריה, שזה מחוז מומצא כמו שאמרנו קודם, או מחוז כנרת שהוא לחלוטין המצא, שכל מה שיש שם זה טבריה וכמה קיבוצים מסביב לכנרת. כן, גם מבחינה גיאוגרפית זה כן, פשוט מסוג בהתאם, פשוט הסיבה היחידה שהוא שם זה כדי לתחום את הערבים בין ארבע מחוזות אחרים, ולתת להם מינימום שטח. אז איך נותנים להם מינימום שטח? על ידי זה שננפיץ את מחוז כנרת, שאין שום הבדל בין תושביו לתושבי מחוז נפתלי. אוקיי, נניח שהמפה הזאת היא מצוירת בצורה מאוד אסתטית מצד אחד, אבל בצורה מאוד ביזרית לפעמים, מיוחדת אולי, מבחינת החלוקה שלה למחוזות, אבל השאלה שנותרת זה האם זו תוכנית טובה? זו שאלה שאנחנו, אני די בטוח שאנחנו נעמיק אותה לפרק ב' של השיחה הזאת, אבל בשתי מילים, ואני אהפוך את זה ל-closing remarks, אני חושב שזו תוכנית טובה. יש בה פגמים,
ובוודאי שהיא צריכה ככה סבב ב' מקצה שיפורים, גם על המפה וגם על ההגדרות שלה, והיא טעונה המון הגדרות. זה נראה לי כמו באמת אחד הדברים האלה שהיום שואלים למה זה טוב, ובעתיד ישאלו, אוקיי, ברור שזה טוב, איך עושים את זה פיזית? כי רבות המעלות על החסרונות. הבעיה הכי גדולה שאני רואה עם התוכנית הזאת מכל הדברים, היא שלחלוטין לא בטוח תושביו העתידיים של מחוז אביב, או מחוז דן, או whatever you call it, ירצו בזה, ממש לא בטוח שתושבי יהודה ירצו בזה. מאוד מאוד יכול להיות שהם יגידו, סליחה, אני הרוב פה. לא טוב לכם. תסו לצרפת, ותתחתנו שם, ותיסו שם בשבת. זה לא בעיה שלי, אני הרוב. כך שזה לדעתי המכלול הכי גדול לתוכנית. העובדה שמי שיוזם אותה הוא מיעוט מלכתחילה. טוב, אז בזאת נחתום, ואנחנו נמשיך לדבר על זה או על משהו אחר בפעם הבאה. אוקיי, למרות שאני כן אציין שאתה לא נתת פה את הטיעונים המסכמים שלך. אני לא מרגיש שיש לי, כי לא התחלנו, האמת. כלומר, יש פה כל כך הרבה שאלות שאני צריך להבין איפה מתחילים כדי לדעת מה דעתי על הדבר הזה. פשוט לא מספיק מבין את התוכנית. אז אנחנו נצטרך להמשיך לדבר עליה כדי שאני אוכל לגבש דעה. אוקיי. Fair enough? Fair enough. אם אתה לא בטוח, אל תגיד. כן, זה נראה לי הברירת מחדל הכי טובה. כשאתה בספק, אז תשתוק. לא רק כמה פוליטיקאים היו מיישמים את זה. או, ולא נגיד איזה מהם. לא נגיד איזה מהם. כש-JFK רץ לנשיאות ארצות הברית, אחת הטענות של הרפובליקנים נגדו היו שבגלל שהוא קתולי, ולא היה ראש נשיא קתולי בארצות הברית עד JFK, אז הוא יציית לאפיפיור ולא לטובת אמריקה. ומה הוא עשה בסוף? תגיד לי אתה. אני חושב שהבחינת האמריקאים הוא היה אחלה נשיא. אני לא נראה לי, נראה לי שהיום הטענות בדבר קתוליותו לא רלוונטיות. באותו אופן שבו, אני לא חושב שכשמיט רומני רץ נגד אובמה, הטיעון המרכזי נגד רומני היה, אוי לא, הוא מורמוני, אולי הוא ייכנס לבית הלבן עם ארבע פרסט ליידיז. לא נראה לי שמישהו דיבר על זה. כן, אבל כן היה טיעון שאי אפשר להכחיש אותו בקרב השמרנים האמריקאים, שהאם אמריקה מוכנה לנשיא שחור, כמו שהיום יש לנו את השאלה, האם אמריקה מוכנה לנשיאה אישה. כלומר, השאלה היא תמיד ביחס, או החשדנות היא תמיד ביחס לקבוצת המיעוט, למישהו נחשב החריג. שזה מצחיק, אני חושב שבארצות הברית השחורים והנשים הם מיעוט בפוליטיקה, אבל הם לא מיעוט באוכלוסייה. אני לא ידעתי ששחורים הם לא מיעוט באוכלוסייה באמריקה. אני חושב שאם הם לא, אם הם מיעוט, אז הם מיעוט עצום, ואני חושב שיש סיכוי שהם במין טקו, או בכל מקרה, זה לגבי שחורים, לגבי נשים אין לי ספק שהם לפחות 50% מהאוכלוסייה. 50 ומשהו, 50 ונקודה אחת לצורך העניין, זה בטוח, נשים הם תמיד רוב באוכלוסייה. בין השאר משום שגברים מספיק מטומטמים כדי להרוג את עצמם בכל מיני שיטות. אבל אנחנו נממש עכשיו את הכלל מפתח הראשון שלנו לשידורי הפודקאסט הנוכחיים, שאומר שמותר לחפש דברים באינטרנט. ואני רשמתי עכשיו... עכשיו חיפשתי בעצמי. כן? אז אנחנו חושבים ביחד, אין ספק. יש רוב מוחץ ללבנים בארצות הברית. הרבה יותר ממה שחשבתי, אגב. אוקיי, תן לנו את המספרים. White Americans are the majority in 49 of the 50 states, with Hawaii as the exception. בוושינגטון, בדיסטריקט קולומביה ספציפית, יש non-white majority. אבל סך הכל האמריקאים הלבנים עומד על 63% ב-2012, שזה במגמת ירידה. הבלקס, זאת אומרת, אפריקן אמריקן, הם 16.3% מהאוכלוסייה, שזה 53 מיליון איש. סיאטים הם עוד 13 מיליון איש, שזה 4.4 מהאוכלוסייה. ומישלינגים, סליחה, מישלינגים, זה 7 מיליון, שזה 2.3% מהאוכלוסייה. דווקא הייתי מצפה שהשיעור הזה יהיה הרבה יותר גבוה, אתה יודע, 200 שנה של התערבבות בין גזעים. זה לא 200 שנה של התערבבות בין גזעים, עד לפני, אני חושב, פחות מ-50 שנה, התערבבות בין שחורים ללבנים הייתה במקרה הטוב שנויה במחלוקת, ובמקרה הרע... You did what?
אוקיי, נכון, אני מקבל את זה, אתה צודק. זה די חדש כל הרעיון הזה של ערבוב בין גזעים באמריקה, בטח בישראל, אם אנחנו מדברים על גדר חיה. אנחנו מדברים על גדר חיה? אתה בטוח שאתה רוצה להיכנס לזה? אני לא יודע, אתה חושב שזה קרקע מסוכן? תראה, כל הבאז היה בשבוע שעבר, אנחנו כמו הקצף שנשאר אחרי שהגל נסוג חזרה לים, אז כזה, אוקיי, בוא נאסוף את הבקבוק זכוכית השבור הזה. זה נשמע קצת כמו שיטת נתניהו למינוי שרים. בוא נדבר על דרעי כשר פנים כשאנחנו מרכיבים את הממשלה, ונראה כמה רע יהיה הרעש הציבורי. יש מלא רעש, טוב, בוא נחכה עם זה כמה חודשים, תראה, הוא כבר לא שר כלכלה, בוא נמנה אותו עכשיו לשר פנים ונראה אם עדיין יהיה רעש, ואז כזה, אוקיי, את רואה לאיכות השלטון מגישה עתירות. אוקיי, רגע, אז עכשיו אנחנו צריכים ליישם את הכלל השני שלנו, שאומר שאנחנו צריכים להתייחס לדברים שכתבנו בהערות השידור שלנו. ואם משהו לא כתוב בהערות השידור שלנו, אנחנו צריכים להחליט על מה אנחנו מדברים, כי אנחנו לא יכולים לדבר על הכל. אז אני מוסיף עכשיו בלייב להערות שלנו שאותם אנחנו נשדר ביחד עם השידור הזה, ככה שגם יהיה למאזיננו הרבים את האפשרות לקרוא את מה שאנחנו מתייחסים עליו. אז אני רושם פה שאנחנו מדברים על גדר חיה, או על דרי חוזר בגדול למשרד הפנים. בכל זאת, הפרידו בינו לבין המשרד הזה 20 שנה. חלקן בכלא, אבל הוא חזר. 20 שנה? אני חושב שזה... אין מצב ש 20 שנה. ב-90 ומשהו הוא התפטר מהממשלה. הכלל הראשון, ויקיפדיה. כן, כן, זה מה שקורה פה עכשיו. אוקיי, אז זה היה זה. ו... אריה דרי. סליחה, אריה מחלוף דרי. עכשיו יש שני מחלופים בכנסת, זה בעיה. אחד עם חטא ואחד עם חף. כן, כמו שליאור שטיין אמר, הם מחליפים ביניהם. מצוין. טוב, אז אריה דרעי, שהוא אגב השר היחיד שהורשע בדין וישב בכלא, ולאחר שחרורו חזר לכהן כשר בממשלה. מי מופתע ירים את ידו? לא רואה ידיים מורמות. רגע, אבל השאלה היא אם יש פה פאול, כי הוא הורשע, ישב בכלא, מה שנקרא שילם את חובו לחברה, אחרי זה עוד... ריצה, נקרא לזה, תקופת צינון מאוד משמעותית, כי הוא היה צריך לחכות שיעברו 7 שנים משום שהוא עבר עבירה שיש עם הקלון, ואז עוד חוקקו חוק מחדש ככה שימנע את חזרתו לפוליטיקה לעוד כמה שנים, אז הוא חיכה עם הקלון הזה עוד כמה שנים, לדעתי בסופו של דבר 10 שנים הוא לא יכול לחזור לפוליטיקה. בשנת 99 הוא הורשע בלקיחת שוחד יומה מעבר והפרת אמונים, בסוף 2012 הוא חזר להנהגת ש"ס. עכשיו אני צריך גם להגיד את החוק השלישי שלנו, שאומר שחלק מהדברים שאנחנו אומרים ירדו מההקלטה, כי זה מעניין אותי ואותך בדיוק כאילו מתי, אני לא בטוח שזה יעניין את כל מי שאנחנו רוצים לפנות אליו. ועכשיו השאלה, אם אנחנו רוצים להמשיך לדבר על אריה דרעי, או על שיטת נתניהו למינוי שרים, כמו שקראת לה, או על גדר חיה, או על תוכנית הקנטונים, שזה דווקא מאוד מעניין. תראה, אפשר לדבר על מה שהתחלנו,